והכי פלא, אנחנו מתפללים, אתה אומר מישהו, התפללת על זה? כן, התפללתי, כמה מלא. כמה זה מלא? לפחות 3 פעמים. 515, זה גם עצרו אותו, ינים לא עוצרים אותו, זה בכלל. הוא נוסע על 5,000, הוא מרבית. ואני אשאל אתכם יותר מזה, אתה לא רואה מה נעשה למעלה. משה רבנו, איש האלוהים, הוא למעלה, הוא רואה הכל. הכל פתוח לפניו. רבותיי, משה רבנו, הוא רואה הכל, רואה הכל. מלאכים, שרפים, אופנים, כולם בוחים ממנו. מלאך המוות בא, משה רבנו אותנו זפתה. פחדים ממנו. משה רבנו עומד, והוא שומע את הקדוש ברוך הוא אומר למלכי השרת, סגרו את כל הרקיעים מפני תפילתו של בן אמרם. לא משה רבנו צריך להגיד. זהו, סגרו, נו מה? מה נתפלל? סגרו, לא סגרו, משה רבנו עומד. מה אתה מתפלל? סגרו! תראו לעצמכם רבותיי, חנות סגורה, אין אף אחד בפנים ואתה דופק על העלון. סלח לי. אז אין אף אחד. סלח לי, מי יסלח לך? אין מי שיסלח לנו, אבינו כי חטאנו, אין אף אחד. משה רבנו לא מעניין אותו כלום. אני העבד, אתה המלך, אני יש לי עבודה להתפלל, איזו עבודה שבלב זו תפילה, לא מעניין אותי, זה נקרא אמונה. למעלה מהדעת, השכל מראה לי לא להתפלל. זו שכל, שכל ראשי תיבות, אומר רבי נחמן ברסלב, שפחי כמים ליבך, פלל. הוא מתפלל, סגור! לא מעניין. והייתה תפילתו של בן עמרם דומה לחרב פיפיות, והייתה קורעת את כל הרקיעים. שמעתם? מה עושים? בן הזה יש לו תפילה, זה סכין יפני. הכל נפתח! מה? תפסו! לא יכולים! בוא נושא לא להביא אפשר עליו זה! הוא חזק! כל המלאכים עפים הצידה. רואה הקדוש ברוך הוא אין ברירה? רב לך על תוסף. אם הוא לא אומר לרב לך, משה רבנו משה יתפלל. אתם מבינים איך מתפללים? צריך לתת את הלב, שפחי כמים ליבך, נוכח פני השם, תשפוך את הלב שלך, תתפלל מקירות הלב, קירות ליבו, קירות ליבו, הכל זז בפנים, עם התרגשות, עם... לא, לא צריך רק מילים, הלב, יהיו לרצון עם רפי והגיון ליבי לפניך השם צורי וגואלי, התפילה תהיה מעומק הלב, קריאת שמה, תגיד אותה בכוונה, מילה במילה כמונה מאות, שכאלה, ועבדת שעריך, מה אני, אמת, זה שקר, זה אמת, שקר חרת מהתחלה עד הסוף, מה אמרת? עשית רווח בין הדבקים? כל מי שמדקדק באותיותיה של קריאת שמה, מצננים לו גהנם, אמרה במסכת ברכות.